אלה שתיהן הריצות שתנעלנה את היום הראשון כאן באליפות ישראל. מחר אנחנו נתמקד ב-200 מטרים. אנחנו ללא סיימת ישראל דיאנה וייסמן, שקבעה את השיא שלה ביולי בשנה שעברה בלשו דה פור שבצרפת. לשו דה פור בשוויץ, כן, שם המקום של גובה של 999 מטר, הגובה שלה, שזה לא 1,000. לא, פעם 1,000 היו מוסיפים את האות A, אלטיטיוד. אתה יודע, פעם זה היה, כאילו זה באים. שם הרבה אתלטים היו באים להתחרות. דרך אגב, גם פה ירושלים זה 600 מטר בערך, משהו כזה. חלי ששידרנו, אתה יודע, את אליפות העולם בגיל 20. גבהים. לא, שם גם כן, בסביבות ה-1,000 פלוס, בקטנה. כן, גבוה. טוב, בואו מהגבהים של קאלי לגבהים של ירושלים. אילנה דורפמן היא המועמדת כאן לניצחון, היא תרוץ במסלול מספר 4. בואו נתחיל עם מסלול מספר 2. ריצת הגמר 100 מטרים נשים. מילי טונקל, עוד מעט נהיה בהצגת העצניות בגמר. למעשה אילנה דורפמן היא אחת משתיים בריצה הזו מולי, שירדה לגבול 12 שניות, השיא שלה נקבע השנה, 11 שניות 71 מאיות. אילנה בת 22, חגיגה את יום הולדתה מוקדם יותר החודש. אלינה דרוטמן עם 11.91 השנה, השיא האישי שלה מהיר ב-6 מאיות. כן, אלה השתיים באמת שירדו מתחת ל-12 שניות, זה צריך להיות הראש בראש. חבל שדיאנה וייסמן פה לא באה להגן על התואר שלה, כי אני ישראל, אבל נאחל דיאנה וייסמן, אתה יודע, במזל טוב. ובהצלחה. ובהצלחה, לקראת סוף השנה, ונקווה שתחזור ונראה אותה בשנה הבאה, משופרת. עם יעדים ואתגרים נוספים, כי באמת דיאנה וייסמן היא אתלטית, היא אצלית ברמה גבוהה, ברמה אירופאית, שמתקרבת גם כבר לכיוון של טופ עולמי, כבר לכיוון 11 שניות. ומה שיש לנו היום באמת זה אילנה דורפמן שמשתפרת גם ב-100, גם ב-200 מטרים, דרוטמן, שם תרוץ בשביל מספר 7, דורפמן תרוץ בשביל מספר 4. מצד הגמר, 100 מטרים נשים, אליפות ישראל, ירושלים 2023. אילנה דרוטמן שתרוץ כאן במסלול 7, היא סגנית אלופת ישראל, ואילנה דורפמן במסלול 4, שלישית באליפות ישראל בשנה שעברה, אחרי דיאנה וייסמן. מילי טונקל, מסלול מספר 2, זה יהיה המסלול השביל הרחוק מאיתנו. מרסי אפריפה, שביל 3, האחות של בלסינג, סך הכל בת 17. שביל 4, אילנה דורפמן, בעלת הזמן המהיר ביותר כאן מבין הרצות. שביל 5, ניצן לוי, יכולה להתברק כאן על הפודיום אם תייצר כאן ריצה טובה. ממשיכים לשביל מספר 6, נעמה גלם, והשנה הציעה האישי, 12 שניות 41 מאיות. שביל 7, אלינה דרוטמן, סגנית אלופת ישראל, השנה שעברה, 11 שניות 91 מאיות השנה. גל נתנאל בשביל 8, סך הכל בת 15, קבעה השנה שיא אישי של 12 שניות 42 מאיות. סטפני פלדמן, שביל מספר 9, זה יהיה השביל הקרוב אלינו, גם היא קבעה השנה שיא אישי, 12 שניות 75 מאיות, בת 18. טוב, מה אנחנו מצפים בריצה הזו? קודם כל אני מאוד מקווה לראות כאן שיאים אישיים, זה תמיד, אתה יודע, טוב, איכותי. אני מקווה שתהיינה כאן 3 אתלטיות מתחת ל-12 שניות. ובואו נראה, הראש בראש הזה על פניו בין דורפמן לבין דרוטמן, שבילים 4 ו-7, ואולי ניצן לוי שם תיאבק על מדליית הארד. הנה
והפריצה קדימה עם אילנה דורפמן שכבר מובילה את ריצת ה100 מטרים. תראו את הפריצה הנהדרת שלה. דורפמן במקום השני, ואילנה דורפמן לנצח כאן, עוצרת שעון על 11 שניות, 70 מאיות, שיא אישי חדש לאילנה דורפמן, אלופת ישראל ב100 מטרים לשנת 2023, עם יופי של ריצה מהזינוק ועד קו אדמה, 11 שניות, 70 מאיות, שיא אישי חדש. אז קודם כל, מבחינת הציפיות שלנו, כבר אנחנו רואים עמידה ביעד הזה של שיא אישי בריצת גמר, משפרת, 5 מאיות. באמת אילנה דורפמן משתפרת, האתלטית של אביב דיין, מחר נראות אותה ב200 מטרים, שגם שם קבעת השיא האישי, והנה... אלינה דורפמן משווה את תוצאת השנה שלה, ניצן לוי קובעת את תוצאת השנה שלה. כן, אז לא קיבלנו 3 מתחת ל-12 שניות. דיברנו על ניצן לוי כמועמדת למדליית הארד ואכן מממשת. אז קודם כל, יופי של ריצה הולכת ומשתפרת מתחרות לתחרות. השיאים האחרונים שלה היו ממש לא מזמן, גם ב100 מטרים, גם ב200 מטרים, זה היה באליפות הבלקן, ויופי של ריצה. שמע, התנאים טובים כאן, דיברנו על כך, וכבר אנחנו בציפייה ובדריכות עם החגיגות של אילנה לקראת הגמר של 100 גברים. יופי של ריצה. שנה שעברה הייתה מקום שלישי על הפודיום עם 12 שניות, 13 מאיות. יופי של התקדמות. אפשר לראות את הריצה של אילנה, זה אחרי השלב של הפיקאפ, של צבירה של המהירות, זה שלב מאוד מאוד קריטי. היכולת לשמר את המהירות שלך, לא לאבד את המסלול, כל הזמן לחפש מגע עם הקרקע ולשמור עד הסוף. ותחפש, אני מקווה מאוד, בשנה הבאה, אתה יודע, כבר עוד קיזוז, זה בסך הכל בגיל צעיר, גיל שעושים בו עדיין התפתחות, בשלות והישגים גבוהים במסלול.